אני לא רוצה להגיד משפט שאחרי זה יבינו אותו לא נכון. אבל אני כן רוצה להגיד את המשפט הזה. יש היום ביטוי שמשתמשים בו, זה קשור לספר הזה, שנקרא עולם התורה. שמעתם את זה? יפה. מי אמר שמי שמגדיר היום את הביטוי עולם התורה צודק בהגדרה שלו עולם התורה? מה זה עולם התורה? השאלה מה זה תורה? אם תורה זה בית הכנסת ובית המדרש, אז עולם התורה נמצא רק בבית הכנסת ובבית המדרש. ולכן הוא לא נמצא בצבא, והוא לא נמצא בעבודה, והוא לא נמצא בכל מה שהוא חול. אבל אם התורה זה משהו הרבה יותר רחב וגדול, וזה לא סותר בכלל את המחויבות ואת האחריות לזה שיהיו אנשים שלומדים תורה יום ולילה כל חייהם, אין שום סתירה לדבר, אבל אם עצם ההגדרה למושג תורה היא הרבה יותר רחבה, אז הביטוי עולם התורה או לשמור על עולם התורה הוא ביטוי מוטעה. זה לא נכון להגיד ככה. זה לא נכון לחשוב ככה. אבל אפשר להבין מאיפה זה בא. זה בא מחוץ לארץ. שאין לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא ד' אמות של הלכה, דרך אגב בסוגריים, ולא אגדה. אז א' ד' אמות של הלכה בלבד, בית כנסת, בית מדרש ולא רחוב. לא מדע, לא עשייה, לא לאומיות. וב' דווקא הלכה ולא אגדה.